וינו אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו. שלום לכולם, אנחנו כבר מתחילים בעזרת השם היום פרק ב'. מה שהיה בפרק הראשון, הרב ביאר שהאורות הם יוצאים מן הפה, שזה שאר העקודים, והאורות שם, העקודים קשורים יחד פנימי ומקיף, ומכאן מתחיל התחלת הוויית הכלים. הנה הוא מטעמים דסג, שזה עב דסג. הסביר לנו שיש כאן 4 אלפין, 2 שהם י' ו' י', 2 י' ו' ד'. נתחיל פרק ב', זה בדף ג' עמוד א'. והנה אותם 4 אלפין שציירנו לאל בחותם, הם נכנסים בפה והם נעשים שם 4 הבלים. והנה 4 פעמים הבל הוא בגימטריה קמח, כי על ידי השיניים שבתוך הפה נטחנים אותם 4 הבלים ונעשים קמח ונגמרת פעולתם. אז כאן צריכים להבין מה שהוא סיים, שיש 4 אלפין, כאן הוא קורא להם 4 הבלים, שהם 2 הבלים ו2 דיבורים. אומר שנטחנים על ידי השיניים ונעשים קמח, שכן אבל זה 37 כפול 4 פעמים זה קמח. הפעם היו בחינת הבלים, וכשהם יוצאים מתעבים יותר הופכים להיות בחינת דיבור. ואל יקשה בעיניך מה שאמרנו לאל, כי מן אור האוזן שמאל נכנס בפה נעשה ממנו חיצוניות הכלי, ומן נקב חותם שמאל נעשה פנימיות הכלי, כי האור המקיף גדול מאור הפנימי. עם כל זה, פנימיות הכלי הוא גדול מחיצוניותו, כנראה בחוש הראות, מה שאין כן מבחינת האורות, כי האור הגדול שלא יוכל הכלי להגבילו ולקבלו בתוכו יישאר בחוץ, בסוד אור מקיף, והאור המועט יישאר בפנים, מה שאין כן בכלים. ואם כן, איך מבחינת האוזן העליונה יהיה חיצוניות הכלי מן החותם, שהוא יותר תחתון, ויהיה הפנימיות הכלי, ואם כן, איך מבחינת האוזן העליונה יהיה חיצוניות הכלי, ומן החותם שהוא יותר תחתון יהיה פנימיות הכלי. זה למעשה השאלה. הרב אמר, מצד ימין מהאוזן נעשה אור מקיף, ומהחותם ימין נעשה אור פנימי, וזה מובן. אוזן יותר עליונה, אור מקיף יותר גדול, ואחר כך אור פנימי נעשה מהחותם, וזה בסדר. אבל בצד שמאל מהאוזן שהיא עליונה נעשה חיצוניות הכלי, מהחותם נעשה פנימיות הכלי. ואומר הרב, בחוש הראות, חוש הראות זה מה שאני רואה ואני יודע בכל מקום, בדרך כלל הפנימיות הכלי זה יותר זך. דברים שיש בתוך הכלי, בתוך הכוס, זה דבר יותר זך. ומה שיש בחוץ, לא אכפת לי שהכלי יהיה מלוכלך קצת, אז מה שיש בחוץ צריך להיות, יכול להיות יותר גרוע. ולכן היה הסדר צריך להיות שמהאוזן שמאל יעשה פנימיות הכלי, ומחותם שמאל נעשה חיצוניות הכלי. מכאן, לפי דברי הרב כאן באוצרות, השאלה היא קשה, וקשה להבין אותה. בשאר הקדמות הרב מבאר את זה בלי שאלה, ואומר כך בדף ז' עמוד ד', ודע כי הנה כמו שנתבאר שאור המקיף הוא גדול מן אור הפנימי, כן חיצוניות הכלי הוא יותר מעולה וזך יותר מפנימיות הכלי. ואף על פי שבחוש הראות אנו רואים כי פנימיות הכלי הוא יותר מעולה וזך יותר מהחיצוניות. אז אתה רואה כאן, אז הדבר הזה צריך ביאור. ואז הוא אומר, והעניין הוא כמו שנבאר עתה. עכשיו הוא יבאר בעצם, בשאר הקדמות וגם פה, יבאר למה זה לא כמו חוש הראות. ולמה הוא מדבר על חוש הראות? מפני שידוע שאנחנו צריכים מבשרי חזלוה לראות את כל מה שאנחנו רואים בעולם הזה, לראות את זה בחוש הראות. אנחנו צריכים לראות את זה, ומה שרואים בעולם הזה זה מה שיש למעלה, אם כן יש קושייה מחוש הראות. נעבור לתשובה, והתשובה בזה היא כי אור כולו שווה בהשוואה אחת, וכאשר רוצה להיכנס ולהיות נגבל תוך הכלי, אז האור שאינו יכול להיכנס לתוך הכלי נשאר בחוץ בבחינת מקיף, ואור הפנימי הוא מאיר מבפנים בכלי ועובר האור עד חצי עובי הדופן הכלי מצד פנימיות הכלי, והאור המקיף הוא מאיר מבחוץ הכלי ועובר עד חצי דופן הכלי מצד חיצוניותו, ועל ידי שתי הערות אלו מאיר הכלי ומזדכך. התחלת התשובה הוא מבאר לנו, יש לנו צורך לזכך את הכלי, וכדי לזכך את הכלי אנחנו צריכים שהאור הפנימי יחדור את חצי
עובי דופן של הכלי, והאור המקיף יחדור את חצי עובי דופן הכלי, כדי שהכלי כולו יזדכך חציו מהאור המקיף וחציו מהאור הפנימי. וממשיך, והנה אנו צריכים שחצי כלי יאיר מחמת אור מקיף החיצון, והנה האור המקיף גדול מאוד, ולא היה עובר הערתו ונבלע ומאיר בדופן הכלי, כי יש הרחק והפרש והבדל גדול ביניהם, ולכן הוא צריך שפנימיות הכלי הגרוע ישתווה עם אור הפנימי הגרוע, ומאירים זה בזה, וכן חיצוניות הכלי המעולה יאיר בו אור המקיף המעולה, שאם לא כן היה נשאר חיצוניות הכלי בלי שום הערה. ואור המקיף כדי להיכנס הוא צריך שהחיצוניות הכלי יהיה מעולה, שתווה עם האור המקיף. ואור הפנימי שהוא בתוך הכלי, הוא אף על פי שיהיה גרוע, אז גם הפנימיות הכלי יהיה גרוע, הוא יחדור את הכלי עד חציו הפנימי בעובי דופן, ואז על ידי כן יזדכך הכלי. רואים מכאן את הצריכותה שהייתה צריכה להיות החיצוניות הכלי מעולה, ושהיא נעשתה על ידי אור האוזן, כי על ידי אור האוזן אז החיצוניות הכלי מעולה, והיא משתווה, ואז האור המקיף שהוא מעולה יוכל לחדור את חיצוניות הכלי המעולה, ואז הכלי יזדכך מפנימיותו ומחיצוניותו על ידי אור המקיף ואור הפנימי, ויזדכך כולו. כל זה ביארנו את השאלה והתשובה שהיא לצורך הכלי, לזיכוך הכלי. עכשיו הוא ממשיך בצריכות הנוספת, וזה עניין צורך הזה שהחיצוניות הכלי יעשה על ידי אור האוזן המעולה ויהיה זך לצורך האורות, כי האורות הם חודרים את העובי דופן, אבל האורות גם כן הם רוצים להיפגש, האור המקיף עם האור הפנימי. הרב ממשיך, גם יש סיבה אחרת והיא קרובה אל הנזכר, והוא כי הנה אור המקיף חשקו וחפצו להידבק עם האור הפנימי, ולכן אם חצי הדופן של הכלי מצד חיצון לא היה זך יותר, לא היה עובר בו אור המקיף, והיה אור הפנימי חסר מלקבל אור המקיף. אמנם ביות חצי חיצון של הדופן זך, אז יש יכולת באור המקיף לעבור בו עד חצי פנימי של הדופן. ואף על פי שחצי פנימי של הדופן לא יהיה זך, אין בזה חשש, כי האור הפנימי עובר ומאיר בו עד חצי עובי הפנימי, אף על פי שאינו זך. הנה הרב מבאר כאן את הצורך של האורות שהם צריכים להיפגש יחד, שהאורות האלה, אומר הרב, כי אור המקיף חשקו וחפצו להידבר עם האור הפנימי. זה לא מובן מה הקשר בין שני האורות, למה הם צריכים להתקשר עם הפנימי והחיצון. אנחנו נעבור לעץ חיים דף כ"ח עמודה א', אומר הרב, והנה באדם יש לו חיות פנימי שהוא נרא, נפש רוח נשמה, ולא היה מספיק זה האור להאיר בחומר הגופני שלו, לכן צריך שיהיה לו גם כן נשמה לנשמה, בחינת חיה, מקיף מבחוץ, כי בהיות הנשמה שבפנים, בחינת אימה, והנשמה לנשמה שהמקיף הזה זה בחינת חיה, זה הבא, הרי יש לו אימה בפנים והבא בחוץ, ושניהם בחינת הבא ואימה דלא מתפרשים להלמין. הנה אור הפנימי דאימה מרוב חשקו להידבק בשל הבא, מכה ויוצא בחוזק ועובר דרך הגוף החומרי ומאיר בחוץ, כוונה כלפי חוץ עד חצי דופן הפנימי, ושם נדבק בהבא, וכן להפך אור הבא עובר ונוקב ונכנס מבפנים, הכוונה פנימה, ושם נדבק באימה, ועל ידי זה הגוף מתקיים שמאירים בו מכל צדדיו. הרי ראינו שיש כאן עניין של הערה של האורות הפנימי והמקיף שהם בחינת הבא ואימה, ועל ידי כך מזדכך הכלי גם כן, זה הצריכות הראשונה, וגם האורות האלה שהם פנימי ומקיף,
פנימי מצד אמא ומקיף מצד אבא. זה מה שאומר כאן. כי האור המקיף חשקו וחפצו זה בחינת אבא, להידבק עם האור הפנימי שזה בחינת אמא. ולכן, אם חצי דופן של הכלי מצד החיצון לא היה זך יותר, לא היה עובר בו האור המקיף, והיה האור הפנימי חסר מלקבל אור המקיף, לא היה נפגש עם אור אבא. ולכן צריך להיות אור הבא ואור הבא, אור המקיף ואור הפנימי, אור אמא, צריכים להידבק, ולכן צריך להיות שחיצוניות הכלי יהיה זך ונעשה על ידי אור האוזן. אמנם בהיות חצי החיצון של הדופן זך, אז יש יכולת באור המקיף לעבור בו עד חצי פנימי של הדופן, ואז מאיר זה בזה. ואף על פי שחצי הפנימי של הדופן לא יהיה זך, אין בזה חשש, כי אור הפנימי עובר ומאיר בו עד חצי עובי דופן הפנימי, אף על פי שאינו זך. להבין את זה בהמשך, הוא גם מבאר יותר את העניין הזה, שהאור הפנימי, בגלל שהוא דחוק בפנים, אז הוא יכול לחדור את חצי עובי דופן הפנימי. ואם תקשה ותאמר, כי עדיין יש להקשות ללומר שהרי בחוש הראות אנו רואים שפנימיות הכלי זך יותר מחיצוניותו, כן, עדיין נשאר קשה, כביכול שאנו רואים בחדר קטן, אם יש אור של מנורה חזקה, אז הכתלים והאור בתוך הבית הוא אור חזק ומאיר טוב, ואם תשים את אותה מנורה בחוץ, אז היא לא מאירה כל כך. אומר התשובה וזה היא, כי ביאור העניין הוא, כי אף על פי שאור הפנימי קטן מן האור המקיף, עם כל זה להיותו מוגבל בתוך הכלי, לכן הכלי מקבל הערה שלמה ממנו. אבל אור המקיף, אף על פי שהוא אור גדול, עם כל זה, כיוון שאינו דבק ומצומצם עם הכלי, אינו מאיר כל כך הערה בחיצוניות הכלי, כמו שמאיר אור הפנימי בפנימיות הכלי, ובזה יבוא הכל על נכון. אז הנה, אחרי שהוא שאל קושיה לכאורה קשה, איך מאוזן שמאל נעשה חיצוניות הכלי, מהחותם נעשה פנימיות הכלי, ומחוש הראות אני רואה שאי אפשר דבר כזה שמהאוזן יהיה חיצוניות הכלי, ביאר שכן יש צריכותה משני צדדים. הצריכותה מצד הכלי כדי שהאור המקיף יחדור ויזדכך הכלי, והצריכותה מצד האורות כדי שהאור המקיף מבחינת אבא יחדור ויפגש עם אור הפנימי מבחינת אמא, יהיה בזה ייחוד ביניהם, ועל ידי כך יזדכך הכלי וגם ייפגשו האור המקיף והאור הפנימי. ואף על פי שאמרנו שהכלי הפנימי הוא גרוע, ואנחנו רואים עדיין בחוש הראות שהאור הוא מאיר בו מאוד, והוא נראה שבחוש הראות שהוא זך יותר הפנימיות של הכלי, הוא אומר לו, זה חוש הראות שלך, ואתה צריך להבין שצריך להיות חיצוניות יותר זך כדי שהאור המקיף הוא יחדור אותו. כאן מתחיל למעשה בעץ חיים פרק ג'. והנה כבר ביארנו 3 בחינות הטעמים, ואומנם גם בחינת הנקודות, תגים ואותיות כלולים בהם. הם מתגלים כאן עד למטה באורות העיניים, כמו שנבהר במקומו בעזרת האל ברוך. אז הנה אנחנו סיימנו, כך אומר, את 3 בחינות שזה אוזן, חותם, פה. הוא ביאר באופן כללי את האוזן, ביאר לנו חותם ופה. עכשיו בפה יש דבר נוסף שזה הוויית הכלים, ועכשיו הוא מתחיל לבאר לאט לאט, כל קטע יוסיף לנו ידיעה נוספת. הוא מבאר יציאת האורות האלו הנקראים עקודים. דע כי בעת שיצאו לא יצאו שלמים, כמו שנבאר בעזרת השם. וטעם הדבר הוא כי כוונת המאציל היה לעשות עתה התחלת הוויית הכלים, להלביש האור לצורך המקבלים שיוכלו לקבלו, ולכן בהיות שיצאו בלתי שלמים ונגמרים, חזרו לעלות אל שורשם, להתתקן ולהשתלם, ועל ידי כן נעשה כלי כמו שהתבהר. הנה בכמה שורות ממש ביאר לנו בקיצור את כל תהליך הוויית הכלים. בראשונה יצאו מהפה, אבל יצאו בלתי שלמים, כדי שיחזרו להשתלם למעלה, ועל ידי זה שיחזרו להשתלם, הרב יבהר חלק שצריך להתאבות להיות כלי, הוא החלק שמתעבה ביציאה מהפה, ולכן בגלל שהתעבה, אז הוא לא יכול לחזור לפה, ולכן מה שחוזר הוא רק החלק הזך יותר, ואז על ידי שעולה החלק הזך נעשה הכלי. זה קביעה ראשונית,
ואז הוא ממשיך ומבאר. והעניין, כי בוודאי הוא שבחינת הכלי היה בכוח, אפילו כי לא היה בפועל בתוך האור, כי היה בבחינת האור היותר גס ועב, רק שהיה מחובר בו בעצם היטב, ולכן לא נגלה בחינתו, כי כאשר יצא האור דרך הפה ולחוץ, יצא הכל מעורב ביחד. וכאשר חזר האור לעלות למקורו להשתלם, כנזכר, אז ודאי שעל ידי יציאת האור מחוץ לפה, הנה אותה בחינת כלי, שהוא האור היותר עב, קנה עתה עביות יותר, ועל ידי כן אינו יכול לחזור גם הוא למקורו כבראשונה. ופשט האור הזך ממנו ועלה על מקורו כנזכר, ואז נתווסף באור העב הנזכר עיבוי יותר על עיבויו, ואז נגמר ונשאר בחינת הכלי. הנה, בפעם שנייה שהוא מבאר עניין התאהבות הכלי, קצת מעריך יותר ממה שהוא אמר בפעם הראשונה, והוא מוסיף, נחזור. הוא אומר כך, והעניין, כי בוודאי הוא שבחינת הכלי היה בכוח, אפילו כי לא היה בפועל בתוך האור, כי היה בבחינת האור היותר עב וגס, רק שהיה מחובר בו בעצם היטב. אז אנחנו צריכים לזכור שאמרנו שיות ובפה זה בחינה שהאור נמצא בתוך הפה והוא נמצא ביחד, אז ודאי שנעשה כאן עניין התאבות והתחלת הוויית הכלים, מזה שנגעו האור המקיף והאור הפנימי ביחד, ואמרנו שנעשו 2 שהם 4, שהיו רק באוזן וחותם רק אור פנימי ואור מקיף, וכאן בפה אמר הרב שנעשה גם כן פנימיות וחיצוניות הכלי, אבל עדיין בפה הכל היה זך והכל היה בכוח. ועכשיו אומר, ולכן לא נגלה בחינתו של הכלי עדיין, כי כאשר יצא האור דרך הפה ולחוץ, יצא הכל מעורב ביחד. וכאשר חזר האור לעלות למקורו, להשתלם, כנזכר, אז הוא חוזר עכשיו לכל. יש לנו כאן, אז בוודאי שעל ידי יציאת האור מחוץ לפה, הנה אותה בחינת הכלי שהוא האור היותר עב, קנה עתה עביות, על ידי היציאה מהפה. חוץ מזה שבפה היה בכוח, על ידי היציאה מהפה קנה עביות פעם שנייה. ועל ידי כן אינו יכול לחזור גם הוא למקורו כבראשונה. ונפשט זה דבר נוסף, ונתפשט האור הזך ממנו ועלה אל מקורו כנזכר, ואז נתווסף באור העב הנזכר עיבוי יותר על עיבויו, והאור הזך עלה להשתלם, ואז נעשה בחינת כלי. זה התחלת הכלי, ועדיין כמו שאמרנו זה רק כבר חזר 3 פעמים. פעם ראשונה יציאה מהפה, התעבות ועלייה להשתלם. בפעם השנייה הוא ביאר לנו 2 התעבויות. ההתעבות שמתחיל מהפה, שעדיין בפה זה כבר היה בכוח, יציאה מהפה, וכשעולה האור היה התעבות נוספת שהתעבה עוד פעם. הרי איך שנעשה הכלי, וזה בכללות. המשיך הרב ואומר, שואל שאלה, ואם תאמר, אם כן כאשר יחזור האור הזך לירד ולהתפשט בכלי כבראשונה, יחזור ויזדכך הכלי כבראשונה ויתבטל מאותו בחינת כלי. אז אנחנו צריכים לראות לפי השאלה כמה דברים אנחנו יכולים ללמוד. קודם כל, שהיה כלי אחד, שיצא כלי אחד עם שנתות, כמו שאומר הרמח"ל, 10 שנתות, סוגי אור, אבל הכלי היה כלי אחד עדיין, עוד לא נעשו 10 כלים. ועוד שאומר הרב שאחר שהתפשט הכלי ועלה למעלה להשתלם, הוא חוזר בחזרה לתוך הכלי, ואז שואל הרב, מה יהיה כשיחזור האור אחר שישתלם, יזדכך הכלי ויתבטל הכלי? התשובה בזה היא במה שהודעתיך במקום אחר. כי לא חזרו כל 10 ספירות שנתעלו במקורם לחזור ולירד כולם. אמנם 9 לבדם ירדו, והעליונה שהיא הכתר נשארה תמיד שם עם המעציל. ובזה נמצא כי אור החוכמה הוא שחזר להתלבש בכלי הכתר, וכן שאר הספירות, ויכולים הכלים לקבל האור ההוא המועט ממנו עתה ממה שהיה להם קודם. איך נעשה הכלי? בזה שבמקום הזה חוזר אור
שהוא לא אותו האור החזק שהיה במקום, וגם כן לא בכלי עצמו שלו, אלא בכלי היותר גבוה. זאת אומרת, אור החוכמה ייכנס בכלי של הכתר, נראה את זה בהרחבה בהמשך. אבל הרב אומר לנו שכשחוזר האור, הכתר נשאר למעלה עם המאציל, והיות ונשאר למעלה, אז יכולים הכלים לסבול את האורות שחוזרים. אבל כאן אנחנו צריכים לשים לב לידיעה נוספת, שכאן כבר אחר שהאור יעלה כולו לפה בחזרה, כבר יש לנו בחינה של 10 כלים ל10 ספירות. קודם דיבר על כלי אחד, אבל בחזרה של האורות אנחנו נראה שכבר יש 10 כלים. החוכמה תיכנס בכלי שהוא יותר גבוה, יותר גדול, ואז יוכל הכלי לסבול את האור שהוא ממועט. הוא ממשיך בדף ג' עמוד ב', והנה כולם יצאו בבחינת נפש בלבד, וזה סוד פסוק נשבע אדוני בנפשו, כי האצילות שהוא נקרא נקודים, כמו שנבהר בעזרת השם, והוא הנקרא שם הוויה, הוא הנשבע במי שגדול ממנו, והוא עולם העקודים הנזכר, אשר כולם יצאו בבחינת נפש בלבד. כאן הרב אומר מפני מה יצטרכו לעלות להשתלם, שהם יצאו רק בבחינת נפש. כידוע, הרב יבהר את זה שיש 5 בחינות של רוחניות: נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. ובינתיים מה שיוצא זה יהיה בבחינת נפש, ואז ירצו כל האורות לעלות ולהשתלם, ועל ידי זה שיעלו להשתלם, אומר הרב, ומזה תעמיק ותראה כמה עמקו מחשבותיו יתברך, כי אפילו עולם העליון של העקודים אינו רק בחינת נפש לבד. אומר רבי שאול למטה, כמה עמקו מחשבותיו, עיין לרב יפה שעה, והוא מבאר שהשם יתברך עשה זה בכוונה מכוונת, כדי שיהיה זה שורש לעולם הנקודים, כדי שגם הם יצאו בבחינת מלכויות, והמה ושאר הבן יבואו להם בסוד תוספת, כדי שיוכלו לחזור ולהסתלק למעלה בעת הפגם. שיש לנו אחר עולם העקודים, יהיה לנו עולם הנקודים. ועולם הנקודים זה בחינת מלכויות. נקודות, תמיד זה מלכויות, זה נקודה. העולם הנקודים יהיה בו שבירה, והשבירה וכל היציאה הזאת היא בכוונה, ולכן יצאו כל האורות האלה בבחינת נפש. אבל צריכים להבין שאנחנו נדבר מה שהרב מביא כאן, נשבע השם בנפשו, שפסוק כזה לא נמצא כמו שאומר כאן. כי יש 2 פסוקים, יש פסוק אחד בירמיהו, כתוב שם נשבע השם צבאות בנפשו, בפרק נ"א, ובעמוס פרק ו' כתוב שם נשבע השם אלוקים בנפשו. אבל היות וכאן הרב רוצה לבאר לנו את הפירוש הזה, שנשבע השם בנפשו, שהשם זה בחינת האצילות, שם הוויה, כשהוא נשבע תמיד נשבע במי שגדול ממנו, ומי שגדול ממנו לפני האצילות זה עולם העקודים. אז העולם העקודים הזה הוא בעצם יצא בבחינת נפש, נשבע השם בנפשו. זה ההתחלה. עכשיו מתחיל הרב לבאר לנו סדר היציאה בבחינת נפש של כל הספירות. אנחנו נקרא בהתחלה בדילוג, כי יש באמצע כל הביאור הזה עניין מאוד חשוב שאנחנו נבהר אותו בעריכות. כאן אומר הרב שלא יצאו כולם יחד, והנה כל 10 ספירות יצאו, אבל לא יצאו יחד כולם. רק בתחילה יצאת המלכות, הפך מעולם הנקודים, כמו שנבהר במקומו בעזרת השם. ומלכות זו היא יצאת בבחינת נפש לבד, כי אין ספירה שאין בה 5 בחינות, שהם 1 נפש, 2 רוח, 3 נשמה, 4 חיה, 5 יחידה. אמנם אתה לא יצאת רק בבחינת נפש בלבד. אז הנה הרב מבאר לנו שיש בחינה, הבחינה הראשונה שיוצאת זה ספירת המלכות יוצאת ראשונה, ואז אומר שהיא יצאת בבחינת נפש. אבל כידוע יש נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, אבל אתה יצא רק בבחינת נפש. יש תמיד 5 בחינות, ומה שחשוב לנו לזכור מכל זה שהכל כלול ביחד, והכל בא ביחד בפעם אחת,
רק ההופעה היא תופיע לפי הסדר, שהאדם קודם מקבל מבחינת נפש, אחר כך גודל יותר מבחינת רוח וכו'. אז אחר שאמר שורה ראשונה שבתחילה יצא מבחינת מלכות, ממשיך עכשיו ואומר, והנה כאשר יצא אחר כך מבחינת היסוד, לא נתגלה ביסוד רק מבחינת נפש בלבד לעצמו, אבל נתוסף הערה במלכות שנתגלתה בה מבחינת רוח. אז נתגלה במלכות מבחינת רוח ויצא היסוד בבחינת נפש. אנחנו עכשיו נדלג קצת ונגיע לשורה יותר למטה ונראה את השתלשלות הירידה והצייה של כל הבחינות. כאן היסוד שאמרנו שיצא בבחינת נפש, צריכים להבין שעוד רגע נבין את העניין הזה של היסוד ו5 קצוות, שזה חידוש שהרב רוצה ללמד אותנו בקטע הזה, בפרק הזה, שזה ידיעה מאוד חשובה, שהיא לא מופיעה כמעט באף מקום, רק בעוד מקום אחד ברמז, בעניין 5 קצוות והיסוד. מה הקשר בין 5 קצוות ליסוד? אבל נדלג על זה. ואז אומר הרב, אחר שיצאו 6 קצוות, ואחר כך יצאת בינה בבחינת נפש לבד, לעצמה, ובחינת רוח לזה, ובחינת נשמה למלכות. כן, אנחנו רואים, כל אחד שיוצא בבחינת נפש, הוא נותן את הבחינה שלו למי שתחתיו, ולמלכות נותן את הבחינה שלו. כל אחד משפיע על זה שתחתיו. ואחר כך יצאת החוכמה, בחינת נפש לעצמה, ולמי שתחתיו בחינת רוח לבינה, ולמי שתחתיו בחינת נשמה לזה, ולמי שתחתיו, שזה למלכות, בחינת חיה למלכות. ואחר כך יצא הכתר, בחינת נפש לעצמו, בחינת רוח לאבא, ובחינת נשמה לבינה, וחיה לזעיר, ויחידה למלכות. אז הנה, כאן צריכים להבין את הדבר הזה ולראות את זה, שכל אחד שיוצא מהבחינה שלו, העיקרית, הוא נותן למלכות. ושאר הבחינות, אבא נותן, זה הבן והנכד וכו'. כל אחד יש את הבחינות האלה, כל יציאה של ספירה אחת, היא משפיעה לתחתונה ממנה בחינת רוח. אם היא יצאה בחינת נפש, לתחתונה ממנה נותנת רוח. לתחתונה מזאת שקיבלה רוח, נשמה. לתחתונה יותר, חיה. לתחתונה יותר, יחידה. וזה מה שאנחנו רואים, שהמלכות היא מקבלת נר נחי. ברגע שכולם יצאו בבחינת נפש, אז המלכות קיבלה בחינת נר נחי שלם. זאת אומרת, הנפש של כל הצפירות, שזה כתר, חוכמה, בינה, זה ונוק, הנפש של כולם זה הנר נחי של המלכות. זה נקרא התקללות והתקשרות, אנחנו נלמד את זה עוד ונמשיך, וזהו פירוש שני בפסוק נשבע השם בנפשו כנזכר. על דרך הנזכר לאל, ואפילו בחינה זו של נפש הכתר לא נשארה בעולם העקודים, כנ"ל כי חזרה לעלות ונשארה דבוקה במאצילה. כן, אם כן, ראינו בינתיים לימוד ראשון של הקטע הזה, יצאו 10 ספירות, אנחנו נראה את זה שזה מתחלק ל5 פרצופים, וכולם יצאו בבחינת נפש, אך כשהם יוצאים בבחינת נפש, הם משפיעים לתחתונים הקרוב יותר, משפיעים רוח. אחר כך נשמה, חיה, יחידה. יש ציור נפלא, אני אעביר לכם את הציור גם כן, וכדאי לראות את זה יחד עם הציור ולחזור על הדברים. כאן אנחנו מדברים על מה ההבדל בין 5 חסדים לבין היסוד. ובכלל, מה זה חסדים ומה זה דעת. אז צריכים להבין שקודם כל יש לנו 3 ספירות, שזה בחינת כל כללות הגוף. וזה עניין של חוכמה, בינה ודעת. כשיש לנו את הכתר לא סופרים, ואז יש לנו חוכמה, בינה ודעת. דעת היא מתחלקת לשניים, שהם יש בדעת חסדים וגבורות. החסדים זה חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, וזה הצד הימין, וזה בחינת זה. והגבורות הם חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, אבל הכל גבורות, ולכן
זה בחינת מלכות. אם כן, יש לנו ככה, כשאנחנו אומרים חוכמה, בינה ודעת, זה כולל 10 ספירות, מפני שהדעת היא 6 ספירות מצד החסדים, זה בחינה של זה, וה6 ספירות מבחינת הגבורות זה המלכות. אז הנה יש לנו כתר, כן? חוכמה, אבא, בינה, אמא, זה החסדים, והנוק זה הגבורות. אם כן, אז יש לנו חסדים וגבורות, חוכמה ובינה, חסדים וגבורות. עכשיו, כשאנחנו באים להבדיל בין המוחין, בראש יש לנו מוח. המוח הוא בחוכמה ובינה בעיקר, והדעת זה נולד מייחוד בין חוכמה ובינה. הדעת נקרא נשמת אבק, נשמת 6 קצוות. בדעת יש את השורש שתמיד נשאר בדעת, השורש של החסדים והגבורות, ויש לנו 5 חסדים שמתפשטים לתוך הגוף של זעיר אנפין. יש כללותם שנכללים כל 5 חסדים ביסוד. אז אם כן, יש לנו הדעת, יש שורש, יש הערת החסדים כולם, ויש התכללות ביסוד. אז יש לנו כאן 3 בחינות של חסדים, שזה שורש, יש לנו את ההערה בכל הגוף של החסדים האלה. הגבורות, אחר שיורדים ליסוד, הם מתמתקים ביסוד, ואז עוברים לדעת של המלכות, והמלכות היא מקבלת אותם לדעת שלה, ושם נשאר שורשם, ומתחלקים לכל 5 ספירות של המלכות. אז הנה הבנו פחות או יותר שיש לנו חוכמה, בינה, והחוכמה והבינה גם כן מתפשטים לכל הגוף, אבל בעיקר בחוכמה ובינה זה המוחין. עכשיו, הנשמה של אבק זה הדעת, וזה נקרא חסדים. בדף ג' עמודה ג' שורה מתחילה רוח, זה אחרי הסוגריים של נלעד חיים, והנה כאשר יצא אחר כך בחינת היסוד, לא נתגלתה ביסוד רק בחינת נפש בלבד לעצמו, אבל נתוסף הערה במלכות ונתגלה בה בחינת רוח. וטעם הדבר הוא לפי שהרוח בא מאבק כנודע, ולכן בבוא היסוד מתחיל להתגלות במלכות בחינת הרוח, ואינו נשלם לגמרי עד שיצאו כל 6 קצוות שהם מיסוד עד חסד, מלמטה למעלה, מיסוד עד חסד, ואז נגמר בחינת הרוח כולו של המלכות. כמו שאמרנו, בצאת הזה או 6 קצוות שכולם בחינת זה, כולם בחינת רוח, אז יינתן הרוח במלכות, וה6 קצוות הם יוצאים בבחינת נפש בלבד. נחזור מה שאמרנו, שכאן ביארנו מה זה מוחין שיש בראש, חוכמה ובינה. דעת זה גם בראש, נולד מחוכמה ובינה. הדעת הזאת זה למעשה יש בו חסדים וגבורות. חסדים הם 6 קצוות שזה זה, והגבורות זה גם 6 קצוות, וזה הולך לנו. צריך לבאר מה ההבדל בין היסוד לבין 5 קצוות. הרב חוזר והנה, כאשר יצא אחר כך בחינת היסוד, לא נתגלה ביסוד בחינת נפש בלבד לעצמו, אבל נתוסף הערה במלכות שנגלתה בה בחינת הרוח. וטעם הדבר הוא לפי שהרוח באה מאבק כנודע, ולכן בבוא היסוד מתחיל להתגלות במלכות בחינת הרוח, ואינו נשלם לגמרי עד שיצאו כל אבק שהם מהיסוד עד החסד, מלמטה למעלה, ואז נגמר בחינת הרוח כולו של המלכות. אז המלכות תקבל רוח בצאת כל 6 קצוות, וה6 קצוות יצאו בבחינת נפש. הרב, ובבוא כל אחד מהם היה מתגלה במלכות קצה אחד של הרוח. זאת אומרת, הרוח הזה שבא למלכות בשלמות זה למעשה בחינה של זה, שהוא 6 קצוות. אבל היות וכאן הרב מלמד אותנו שהספירות הן יוצאות אחת, ולכן כשבא היסוד הוא רק 1/6 מהרוח קיבלה מלכות. כשבא עוד קצה, עוד 1/6. רק בסוף כשיצא החסד, אז
נגמר בחינת הרוח להיות במלכות, השישה קצוות יצאו בבחינת נפש, כמו שאומר הרב, אבל לפני כן הוא מבאר דבר חשוב. הוא כבר נודע, כי היסוד אינו מכלל הקצוות, כי אינן רק 5 חסדים מחסד ועד הוד, אך היסוד אינו לוקח חסד אחד פרטי לעצמו, רק שנכללים כל 5 קצוות בו, ונמצא כבחינת כללות וק של הרוח. זהו מה שנתגלה במלכות כאשר בא היסוד. אבל בצאת ההוד או הנצח וכיוצא בשאר 5, אז היו מתגלים בחינת הקצוות ממש של הרוח במלכות. כאן הקטע מאוד קשה, אבל ננסה שנשים לב שיש הבדל בין 5 קצוות ליסוד. הוא אומר שהיסוד אינו חסד כמו 5 חסדים. היסוד זה בחינה מיוחדת. היסוד הוא כולל את כולם. היות והיסוד הוא כולל את כולם, אז כולם נכללים בו. לכן הוא אין לו חסד כולם. לכן הוא למעשה מקבל מכל אחד 10 כמו 10, שמשתתף ונותן חלקו החסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד. כל אחד נותן חלק מעצמו, נותן ליסוד. אבל יש כאן חידוש. כשהרב אומר אך היסוד אינו לוקח חסד אחד פרטי לעצמו, אז כתבנו בצד כמו השאר, הוא יש לו חסד שבא לו מהדעת, אבל החסד הזה שבא לו מהדעת הוא נקרא בחינת כללות. הכוונה שנכללים בחסד הזה, הוא יש לו הכנה לכלול את 5 קצוות האחרים. מעין, תמיד אני אומר, זה בחינת מרכזייה, שיש לה מקום לכל אחד שיוכל להתחבר עם היסוד. מפני שידוע שהיסוד הוא נקרא כל. כל זה 50, שנכללים בו 5 קצוות. וה5 קצוות האלה שנכללים בו, נותנים לו כל אחד את החלק שלו, והוא השליח של כל הקצוות. והוא עולה עד למעלה, עד הדעת, כשיש צורך, לצורך הזיווג להביא מלמעלה טיפת הזיווג. זאת אומרת, היסוד הוא כולל את הכל, כל הגוף הוא כולל את כולם, ולכן הוא לא רק כללות שכולם נכללים בו, אלא שהיסוד הוא גם כן יש לו כללות שהוא מקבל, הוא מקבל כללות מהדעת, ובנוסף לזה יש לו את ההתכללות של 5 קצוות שכל אחד נותן לו. עד כאן, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.